ערוץ סיפורי הילדים. הקינה נחמה. פרק א', ביצה כל כך קטנה. פעם אחת על ראש אחד של ילד אחד הייתה ביצה. פרק ב', מי יצא מן הביצה? הילד היה קטן והביצה הייתה עוד יותר קטנה. הביצה הייתה מאוד קטנה, קטנטנה, קטנטנטנטן, קטנטנה. מה יכול לצאת מביצה כזאת קטנה? אפרוח, תנין, גוזל, לטאה? לא. מביצה כל כך קטנה יכולה לצאת רק קינה. פרק ג', נחמה מגיעה אל המצח. לילד הקטן קראו אורי, ולקינה הקטנה קראו נחמה. נחמה יצאה מן הביצה והתחילה לטייל על הראש של אורי. בדרך פגשה המון קרובי משפחה, וכולם שמחו לקראתה וקראו, היי נחמה, בואי, שבי רגע, תשתי איתנו משהו. אבל נחמה לא התעכבה, היא פלסה לדרך ביערות הקרקפת, העפילה על הקודקוד, פנתה ימינה והלכה בשביל. הלכה והלכה עד שהגיעה אל המצח. אין כמוני, הגעתי אל הפוני, אמרה בליבה. פרק ד', נחמה מחליטה לראות את העולם. נחמה התחזקה בסערה, עמדה והביטה על הנוף. לפניה הסתרע העולם הגדול. אני מוכרחה לטייל, להכיר אנשים, לראות הכל. השתגעת? אמרו לה כל הקינים. תפסת ראש טוב, למה לעזוב? אני לא רוצה לגור כל החיים בראש אחד, אמרה נחמה. העולם מלא אויבים, אמרו לה. ילדים מתגרדים, הורים עצבניים, תכשירים מסוכנים, מסרקים צפופים, כולם שונים את הקינים. תישארי כאן, תהיי כמו כולם. אבל הקינה הקטנה נחמה נשמה נשימה עמוקה ואמרה, אני אצא אל העולם. פרק ה', תכשירים מועילים. לפני שאורי הלך לישון, אמא שלו הציצה לו בראש. אני מתעלפת, אמרה. היא סחבה אותו אל המקלחת ומרחה לו על הראש את הפטנט החדש נגד קינים, מיונז עם סולר וחינה. אחר כך היא סרקה אותו במסרק צפוף. נחמה נמלטה משיני המסרק אל מאחורי האוזן. בלילה, כשאורי התגרד מתוך שינה, היא ישבה שם עם חבריה וחברותיה הקינים. זה היה תכשיר מעניין מה שנתנו לנו היום, צחק קין זקן וחכם. עליי שמו פעם כובע מניילון עם בנזין, חומוס, בירה וטיפקס, צפצף קינון זעיר. זה עוד כלום, אמרה קינה שמנה אחת. פעם מרחו עליי תערובת של שמן זית, יין לבן, שום, עלי דפנה, אגוז מוסקת ובזיליקום. ממש ללקק את הרגליים. פרק ו', כולם שונאים את הקינים. אני לא רוצה שישנאו אותי כל כך, אמרה נחמה. ואני לא רוצה שיקראו לי את הפילה. אל תתרגשי קטנה, אמר הקין הזקן והחכם. בעולם הזה כולם טפילים וכולם מעבירים מחלות, אמרה הקינה השמנה. פרק זין, נחמה הולכת לגן. בבוקר כשנחמה הלכה עם אורי לגן, היא קפצה אל מיכאל וממנו אל דן, ומדן אל הגננת, וממנה אל תמר, ומתמר אל היועצת, וממנה אל איראן, ומלירן אל מיכל, וממיכל אל עידו, ומעידו אל יואב, ומיואב אל אמו, ומאמא של יואב לאבא של נמרוד, ומשם לסבתא בתיה ואל רפי הדוד. מראש לראש לא הפסיקה לנדוד, כי היא הייתה קינה סקרנית מאוד. פרק ח', נחמה בצבא. למחרת הלכו הדוד רפי והקינה נחמה למילואים. נחמה סבלה מאוד, היא לא הייתה רגילה לחבוש קסדה. חוץ מזה, היא גילתה שלחיילים יש ראש קטן. נחמה החליטה לעזוב את הצבא בחופשה הראשונה.
ביום שישי, כשהדוד רפי בא הביתה, הוא התרחק, הוא נח, ואחר כך הוא ירד למכולת. פרק ט', רפי ונחמה מתחילים עם בחורה. נחמה הביטה סביב. על יד הגבינות עמדה בחורה נהדרת. או, איזו בחורה נהדרת היא הייתה. איזה ראש, איזה שיער. גם הדוד רפי ראה אותה, ונראה שהיא מצאה חן גם בעיניו. מיד הוא התקרב אליה, והתחיל לשאול שאלות מאוד מעניינות. מה השעה? מה את עושה אחר כך? אנחנו לא מכירים. אולי יש לך אש? אפשר ללוות אותך הביתה? הבחורה הסתובבה אל הדוד רפי ואמרה לו, תחפף את הפיל. הדוד רפי נבהל, אבל נחמה לא הפסידה רגע. בקפיצה גדולה, קפיצה שכינים קוראות לה קפיצת ראש, היא עברה אל ביתה החדש, אל ראשה של הבחורה, שקראו לה רינה. פרק י', נחמה רואה את העולם. רינה הייתה חכמה ויפה, נחמדה ומצחיקה, מטולטלת ודיילת. באותו ערב היא נסעה עם נחמה לשדה התעופה. נחמה הייתה מאושרת. עכשיו אני באמת הולכת לראות את העולם, אמרה. במשך שבועיים היא טסה חינם, ראתה כמעט את כל העולם. היא פגשה קינים שדיברו שפות, היא ראתה ערים כל כך יפות, את פריז ואת לונדון, את ניו יורק ובריסל, את ניירובי וטורונטו, את רומא ומרסיי, היא גרה במלון, ראתה תיאטרון, תהילה בגנים, והייתה בעננים. פרק י' נחמה מצטרפת לממשלה. רינה ונחמה בילו נהדר. כל יום קנו בדיוטי פרי שמפו חדש וצבעים לשיער. ויום אחד הן אפילו טסו עם שר. השר הנכבד אל המטוס עלה, התיישב בכיסא וביקש שתייה. תה או קפה? רינה שאלה, ונחמה בקפיצת ראש הצטרפה לממשלה. פרק י' ב', נחמה מעבירה את התקציב. היא קיבלה החלטות, היא קיימה פגישות. היא הייתה באספת בחירות, היא שמעה סודות, היא הופיעה בכיכרות, ויום אחד, באחת הישיבות, השר הרים את היד להתגרד בראש בסך הכל. וכך עברה הצעת התקציב על חודו של קול. אבל כמה זמן אפשר לשבת על ראש של שר? ראש שלא קורה בו כלום. אפשר למות משעמום. פרק י"ג, נחמה מבקרת בטלוויזיה. יום אחד נסע השר לאולפן הטלוויזיה להשתתף בתוכנית רעיונות. הלבישו אותו, היפרו אותו, כתבו לו את כל התשובות. המראיין שאל אותו הרבה שאלות על הנסיבות הקיימות, על התקוות הגדולות, על שגיאות העבר, על תוכניות למחר. ונחמה, ממש מתוך הבלורית של השר, קפצה קפיצה גדולה הישר אל ראשו של המראיין.
פרק י' תוכנית הטלוויזיה של נחמה. עכשיו הגיע נחמה אל הפסגה. כל ערב כשהופיע המראיין המפורסם עם אורחיו בטלוויזיה, הופיע נחמה על ראשו עם האורחים שלה. בכל ערב ישבו כל הקינים בארץ על ראשיהם של האנשים בבתים והסתכלו בתוכנית של נחמה. לתוכנית של נחמה קראו בין השערות. היו לאורחים ממש נפלאים. היא ראיינה קינה שחזרה בתשובה וחיה בתוך פאה, וקין עם אילן יוחסין שהגיע עד מכות מצרים, ופרעו שמצא את אביו בזנב של פודל אחרי 40 שנה. היא ראיינה את הפשפש שעלה למעלה, קרצייה שחיברה את הספר יומנו של טפיל, ועלוקה שחזרה מטיול בברזיל. פרק תתוו, אבל זה לא מספיק. אבל למרות הכל, נחמה לא הייתה מרוצה. היא ראתה את העולם, היא פגשה אנשים, היא הייתה מפורסמת בארץ כולה. אבל בעמקי ליבה נחמה ידעה שבסך הכל היא רק קינה, נרדפת, שנועה, מאוסה, נתעבה. נחמה רצתה למצוא אהבה. מישהו שיאמר לה כמה התגעגעתי, מישהו שייתן חיבוק ומתנה, מישהו שיחייך נחמה שלי, מישהו שילחש קינתי הקטנה. זין, נחמה תופסת ראש משונה. ואז, יום אחד, ממש בלי כוונה, הגיע נחמה לראש משונה מאוד. ראש קרח, בלי אף שערה. האיש גרד את קרחתו וניגש אל הראי. נחמה נבהלה והתחילה לרעוד. לא היה לה אפילו מקום מחבו. היא אמרה בליבה, זה הסוף. אבל האיש הביט בה וחייך. חיוך גדול, חיוך נחמד, חיוך רחב וטוב. יש לי קינה. הוא קרא בשמחה. אני כמו כולם, גם לי יש קינה, חמודונת, קינונת, נחמה שלי הקטנה. פרק י"ז, פרק אחרון ושמח. וכך נשארה נחמה אצל האיש הקירח, והייתה קינת שעשועיו. מפיתו אכלה, מכוסו שתתה, ועל קרחתו החליקה. ואם לא מתו, עודם חיים באושר ורינה, האיש הקרח ונחמה הקינה. אהבתם את הסיפור? עשו לנו לייק, כאן למטה. וגם הרשמו לערוץ שלנו. הערוץ סיפורי הילדים.